bar, תוסף שיוסיף תיבת חיפוש קלה במיוחד לשימוש לכרום. שלום רב לכם, וברוכים הבאים לעוד סרטון של אור הושמנד. היום אני רוצה להציג בפניכם תוסף לכרום בשם Search Bar. את הסרטון הזה אני מכין במסגרת השלמת התכונות החסרות של סרגל הכלים של גוגל בכרום. גוגל הייתה בטוחה שהיא קיימה את כל התכונות של סרגל הכלים של גוגל בדפדפן של הכרום, אבל זה רחוק מלהיות מדויק. כל התכונות של סרגל הכלים של גוגל שידוע לי על קיומן במלואן בכרום הן חוסם חלונות קופצים, סימניות מסונכרנות, בדיקת איות, תרגום דף שלם והצעות במקרים של שגיאת ניווט. אבל חוץ מזה, הרבה מהתכונות של סרגל הכלים של גוגל חסרות. והתכונה החסרה שהיום אני רוצה לשפוך אור עליה היא תיבת חיפוש. אנחנו אמנם יכולים לטעון שיש תיבת חיפוש מובנית בכרום שהיא גם תיבת הכתובת, אבל לפי דעתי היא קשה מדי לשימוש. לשם השוואה, לי ידוע כבר על תיבות חיפוש יותר קלות לשימוש מסרגל הכלים של גוגל, פיירפוקס ואינטרנט אקספלורר. אבל למה הן יותר קלות לשימוש? הסיבה לכך היא שבהן, כדי להחליף את מנוע החיפוש, פשוט פותחים תפריט הצמוד להן, שבו יש את הרשימה של מנועי החיפוש, ואז לוחצים על מנוע החיפוש שרוצים להשתמש בו. לא כך בכרום. כדי להחליף את מנוע החיפוש בכרום, אנחנו חייבים לזכור משהו שבלעדיו אי אפשר להשתמש במנוע החיפוש, מילת המפתח של מנוע החיפוש. אנחנו צריכים להקליד את מילת המפתח של מנוע החיפוש שאנחנו רוצים להשתמש בו. רוב האנשים לא יודעים זאת, וזה לא נוח גם לאלה שיודעים זאת. אז מה עושים? החדשות הטובות הן שיש מה לעשות. הכירו את התוסף Search Bar. זהו תוסף המוסיף לכרום תיבת חיפוש נפרדת שהרבה יותר קל להשתמש בה. פשוט לוחצים על הכפתור המייצג את מנוע החיפוש שאנחנו רוצים להשתמש בו, ואז מיד נפתח דף החיפוש. תיבת החיפוש נראית ממש כמו סרגל כלים. אפשר להתאים אישית את הפריסה שלה, להתאים אישית את הכפתורים, שלמעשה לא חייבים להיות כפתורי חיפוש. בחלק מהמקרים השתמשתי בתוסף הזה כדי להוסיף לדפדפן גם כפתורים מסוגים אחרים, כגון כפתורי שיתוף, כפתורי ניווט למעלה, ואפילו כפתור האהבה של פייסבוק. רוצים לראות אותו? בואו נראה. בואו ניכנס קודם כל לחנות האינטרנט של כרום ונתקין את התוסף. זהו התוסף שבאתי להתקין. בואו נלחץ על הכפתור הזה כדי להוסיף אותו. כשמקלידים בתיבת החיפוש מופיעות הצעות. בואו נגיד שאנחנו רוצים לחפש אור הושמנד. רואים? הקלדתי אור הושמנד וקיבלתי תוצאות חיפוש בגוגל עבור אור הושמנד.
אנחנו יכולים להשתמש באותה תיבת חיפוש גם כדי להשתמש במנוע חיפוש אחר. בואו נגיד שאנחנו רוצים לחפש ביוטיוב. רואים? לחצתי על יוטיוב וקיבלתי תוצאות חיפוש ביוטיוב. בסמוך לאותה תיבת חיפוש בדיוק יש גם כפתורים למציאת המילים בדף וגם כפתור להדגשת המילים. כדי למצוא ולהדגיש את המילים בדף כשהן ברצף, שמים את המילים במרכאות. כשבוחרים מילים בדף הן יופיעו בתיבת החיפוש. ועכשיו בואו נשנה כמה הגדרות. כאן אפשר לשנות הגדרות כמו מקשי קיצור, פריסה, היסטוריה ועוד. בואו נשנה את ההגדרות כך שתיבת החיפוש תופיע כסרגל כלים המסודר מימין לשמאל. כאן אפשר להתאים אישית את כפתורי החיפוש ואפילו לשים כפתורים שהם לא בדיוק כפתורי חיפוש. בואו נראה מה קורה כשלוחצים על הכפתור חפש באתר. כשלוחצים עליו מקבלים תוצאות חיפוש מהאתר שהיינו בו בגוגל. בגלל שהייתי ביוטיוב קיבלתי תוצאות חיפוש מיוטיוב. ועכשיו בואו נלחץ על הכפתור תמונות. כשלוחצים עליו התוצאות שמקבלים הן תמונות. ועכשיו בואו ננסה להוסיף מנוע חיפוש מותאם אישית, למשל מילוג. כדי להכין אותו יש להקליד מילת חיפוש כלשהי בתיבת החיפוש, ואז אפשר לראות את מילת החיפוש בתיבת הכתובת. את מילת החיפוש שהקלדנו שאפשר למצוא בתיבת הכתובת, יש להחליף בסימן האחוז ואחריו S. כאן שמים את השם של מנוע החיפוש. כאן
שמים את הכתובת של הדף שיפתח כשלוחצים על הכפתור כשתיבת החיפוש ריקה. כאן שמים את הכתובת של הדף שיפתח כשלוחצים על הכפתור כשיש מילים בתיבת החיפוש. המילים יחליפו את האחוז והאס שבכתובת. כאן שמים את הכתובת של הסמל שיופיע על הכפתור. רואים? קיבלתי תוצאות חיפוש במנוע החיפוש שיצרתי. מילוג. ועכשיו בואו נוסיף עוד כפתור חיפוש, Fashion Forward. יש עוד דרך להוסיף כפתור חיפוש. לוחצים לחיצה ימנית על תיבת החיפוש שבאתר, רצוי בעמוד הראשי שלו, ואז לוחצים על Add to Search Bar. ואז נפתח חלון מודלי שבו אפשר להכניס את הפרטים של כפתור החיפוש. רואים? גם את כפתור החיפוש הזה הוספתי לסרגל החיפוש, וכשלחצתי עליו קיבלתי תוצאות חיפוש ב-Fashion Forward. אין ספק ש-Search Bar הוא התוסף הטוב ביותר לצורך הוספת תיבת חיפוש לכרום. את הקישור לתוסף Search Bar אפשר למצוא בתיאור הסרטון. אנחנו סיימנו, אתם מוזמנים ללחוץ על הירשם כמנוי וגם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון שאני מעלה, ושיהיה לכם המשך יום נעים. להתראות!